אם שאל, חלב נתנה. אז היא נתנה לו חלב. חלב back then היה very heavy. היה חלב מאוד סמיך. מי שזוכר פעם שהיו מחלקים חלב עם זכוכיות? אתם זוכרים את החלב עם הזכוכיות? היה שמנת מלמעלה? כל הסקנים פה? אז היה את הדבר הזה. היום חלב איזה טעם יש לו? כלום. יש מים. כלום, שום טעם של חלב. פעם החלב היה טעים. היה כמו שמנת מלמעלה. החלב בזמן של סיסרא ויעל היה חלב כבד. הביאה לו נוד עם חלב, והוא פתח את זה, רגע אני אעשה לכם את האפקטים. פתח את זה ושתת הכל בשלוק. וזה לא עזר, הוא עדיין היה חזק. אני אגיד לכם, כשאני כתבתי את השיעור הזה לפני איזה שנה, שנתיים, אני כבר לא זוכר מתי, אז באתי לאשתי, אמרתי לה, אני מחר אמור לתת את השיעור הזה, אני לא יודע איך אני אסביר את זה לאנשים. אמרה לי, מה קרה? אמרתי לה, מה? הוא שותה שלוק, הוא לא מרגיש שזה מים? שזה חלב ולא מים? איך יכול להיות? מה? אז אשתי אומרת, אם חז"ל אמרו, אז אמרו, אל תערער אחרי חז"ל. אמרתי לה, אני לא מערער, אבל מישהו ישאל אותי את זה בשיעור, מה אני אענה לו? אני כבר יודע את הראש שלכם, מה אתם הולכים לשאול? יש פה אנשים עם ראש קרימינלי. ישאלו אותי כל מיני שאלות, מה אני אענה? מה אני אגיד לו? תשב בשקט, אני צריך להכין תשובות. לפעמים אני מכין הרבה תשובות שאפילו שאלות אין, ברוך השם. אבל זה קורה. אמרה לי, אם חז"ל אומרים, חז"ל אומרים. אמרתי לה, אומרים, אבל מה אני אענה? מה, הוא שותק, ברגע שנכנס לפה שלו היה מרגיש שזה חלב. זה אבי, זה לא לייט, זה לא קליר. טוב, בא הקדוש ברוך הוא, באותו לילה לימד אותי לקח. מה עשה? אשתי שוטפת את הרצפה, ואנחנו שוטפים, קונים את הסבון של הרצפה, 5 ליטר, כזה גדול, לחסוך את הכסף. ונשאר לה עוד קצת בשביל שטיפה של מחר. אז היא שמה את זה בבקבוק של מי עדן קטן, ונשאר לה קצת סבון לשטיפה של מחר, השאירה את זה על השיש. היה קיץ, ואני בדרך כלל בקיץ שם לידי בקבוק מים, למה אין לי כוח בלילה ללכת עד המטבח. הכנסתי למטבח, ואני רואה את הבקבוק מים, יש בו קצת מים. לא ידעתי שזה החומר של הרצפה. חטאי אני מזכיר היום, מאותו יום הענישו אותי. מיליתי את זה מים עד למעלה, מה שנשאר היה חצי בקבוק מלא, ושמתי את זה ליד המיטה. בלילה אני מתעורר לאמת מצמא, שהכל נהיה בדברו. גלו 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 גלו, גמרתי את כל הבקבוק. לא שמתי לב אפילו לטעם, רק אחרי שגמרתי את הבקבוק, פתאום אני עושה, יוצא בועות. אמרתי, אוי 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 אוי, אני מת, מהר למחלקת מיון, אוי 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 אוי. אתה יודע מה זה? איך יכול להיות שלא טעמתי את הסבון בשלוק הראשון? למה מה? כשאתה צמא, אתה שותה הכל בשלוק, אתה לא מרגיש את הטעם, את האפטר טייסט אתה מרגיש רק אחרי שאתה מפסיק את השתייה. ככה היה. הוא ביקש מים, היא נתנה חלב כדי להכביד